בסרטון היום אני רוצה לספר לכם משהו שלדעתי אולי שכחתי להזכיר או לא מספיק הדגשתי. בזכות לירון מור המדהימה, שזה מישהי שאני עוקבת אחריה ומעריכה מאוד המון זמן, וגם הייתי לקוחה שלה בקורסים של שיווק לפני בערך 4.5 שנים, היא הזכירה לי שצריך לדבר על המסר שלנו, על השליחות שלנו בתור עסק. ורמז קטן, רוב בעלי העסקים, 90% בעלי העסקים, לא עושים את זה ממניעים של כסף. המניע זה בדרך כלל שליחות פנימית. והשליחות הפנימית שלי זה לעזור לנשים לאהוב ולקבל את עצמן. בעסק הקודם שלי, מי שמכיר אותי ככה כבר כמה שנים, יודע שעשיתי את זה באמצעות ריקוד, ובאמת זכיתי לעזור לאלפי נשים לאהוב את עצמן, לקבל את עצמן באמצעות ריקוד. זה פשוט בזכות כמה שעות של ריקוד, זה נתן להם אסקפיזם, בריחה מהמציאות, ובאמת כל אחד, בכל המידות, בכל הגילאים, בכל המוצאים, הצליחה לאהוב את עצמה. אממה, גיליתי שזה בעצם משהו שכן עוזר ומדהים ונכון, ואני גם בתור מישהי שדוגלת בפעילות גופנית, אני מאמנת פעילות גופנית, שיעורי כושר כבר מעל 15 שנה, מי שלא יודע, ובוגרת תואר שני בחינוך גופני מווינגייט, אז אני יודעת שאין על ספורט, אבל זה משהו שמחזיק אותנו לכמה שעות. זאת אומרת, זה נותן לנו בריחה, זה גם עוזר לנו בין לבין בחילוף החומרים, בהעצה של חילוף החומרים. אבל יש גם את המשהו מעבר, ותמיד חיפשתי את המשהו האקסטרה הזה, שיעזור לי בעצם לתת לנשים לקבל את המסגרת השלימה, שהם בעצם יוכלו לאהוב את עצמן. אז בעצם בשביל לאהוב את כל מה שאתן עושות, שאתן קמות בבוקר ואתן אומרות, וואי, אני פשוט אוהבת את מי שמסתכלת על עצמי במראה, צריכים גם להבין שיש לנו דברים שקורים מבפנים. והדברים האלה שקורים מבפנים משתקפים בעצם באור הפנים, משתקפים בהרגשה שלנו ומשתקפים במשקל שלנו. כן, ואני מדברת על מה שאנחנו אוכלות. לערך התזונתי של מה שאנחנו אוכלות, האוכל שאנחנו מכניסות לפה, יש בעצם 70% השפעה על איך שאנחנו מרגישות. אז כן, כשהייתי בהיריון, הלכתי ולמדתי אצל מאיה בן אפרים, שהיא תזונאית קלינית מדהימה, קורס למאמנות לאכילה נכונה, וזה מה שאני עושה בשנתיים האחרונות. אני עוזרת לנשים לאהוב את עצמן ולקבל את עצמן באמצעות פעילות גופנית ואכילה נכונה. אז כן, אנחנו עדיין פה, אני עדיין בסיישל, בנוף המדהים הזה שאתם יכולים לראות את הנף ואת הים משתקף. והחלטתי שאני הולכת לפתוח מחזור חדש ממש ממש בקרוב. אז אם את מתחברת למה שאמרתי, את מתחברת אליי, בא לך סוף סוף לעשות שינוי ולקחת את האנרגיות, את המושכות לידיים ולעשות שינוי אמיתי עם שיטה מוכחת שעובדת, שכבר עזרתי לעשרות נשים לרדת במשקל ולשמור עליו, את מוזמנת ליצור איתי קשר ולהירשם למחזור הקרוב. אני מחכה לך עם כל הפרטים. ביי, להתראות!